קצת פחות, אני לא יודע כמה. שון ג'יימס לכדור הפתיחה מול וידמר. אוחיון עם היקמן להתקפה הראשונה. ברור קיינר מדלי, הולך ליוגב אוחיון. אפשר להיכנס פנימה, מינארד שם היה כדי לחטוף את הכדור. שולח אותו מהר ליורינג מרחוק. ירידה לא טובה של מכבי להגנה. אוחיון להתקפה. היקמן מגיע לקבל. שון ג'יימס חופשי, עכשיו מוסרים לו את הכדור קצת באיחור. סמית יורה מרחוק וקולע לשלוש. הוא כאילו לא ירד מהמגרש מאולימפיאקוס בכלל. לסמית יש פה את הזווית הזאת, את הבלטה הזאת, כמו שהיינו אומרים פעם, שהוא קולע פה באחוז גבוה מאוד. גולר. מינה. מול היקמן. מרקוטה מוצא את עצמו חופשי שם מתחת לסל. היקמן מגיע מאחור ומוריד את הקרואטי. הייתה שגיאה בהגנה של מכבי, אבל מרקוטה לא יודע לסיים מתחת לסל. הוא אוהב יותר לזרוק מרחוק. ג'יימס מכניס את הכדור שלו לקרר מדלי, לקרש סל. קרש כן, סל לא. לוח. קרש, יותר רומנטי להגיד. נכון. מינה. מרקוטה שם מקבל את הכדור של סמית על הגב. וידמר. 8 שניות ראשון ההתקפה, תומכים עם הזריקה שלא נכנסת, מדלי עודף את זה. ג'יימס מגיע ראשון. כמעט עשה סל עצמי. היקמן. קנר מדלי עובר את האיש שלו, חודר פנימה ומחטיע בסוף ג'יימס מתקן. שתי דקות בתוך המשחק, מכבי ב-5-2 הטורקים להתקפה, סמית נצמד שם לגולר. לא יודע איך סמית הגיע לגולר. הוא צריך להיות על ריקי לינארד. כן, שעושה את הנקודות עכשיו. אוחיון, שון ג'יימס. היקמן שלשה בחוץ. דוד סמית עוטף את זה פעם אחת. מכבי מגיעה פה בצורה מוחלטת לריבאונד התקפה, אומנם מפתיעה אותו, אבל מרקוטה, יואי. מול מדלי. שניים עכשיו מול מרקוטה. הארוך על הקו תהיה כדור של מכבי. שבע דקות 21, מכבי עולה עם האנרגיות הנכונות. הטורקים בינתיים עם 4, מכבי עם 5. יוגב אוחיון להתקפה. הולך עם היקמן. חזרה אוחיון, ג'יימס שם מתחת לסל, לא מוסרים לו, מדלי. שלשה, אם אני לא טועה, זו השלשה הראשונה של העונה ביורוליג. כן, אבל זה הזריקות של קנר מדלי, ולזה גם ציפו ממנו. כל פעם שהוא נכנס יותר קרוב לסל דווקא הוא מחטיא. יואינג בינתיים חופשי בצד השני כדי להחטיא את הכדור. כן, אבל הגנה לא טובה של מכבי, נתנה לו להיות חופשי לחלוטין, אף שחקן לא היה קרוב אליו, למזלה הוא החטיא. לא שלשה ראשונה של מדלי, ככה בתחושה הוא שלישי מהסוף באחוזים מחוץ לקשת, ולכן ככה פחות רגילים לראות אותו מזה. והנה עכשיו מדלי מקבל מתחת לסל, וגם שם את השתיים הללו. כן, היה גם עבורה עליו שלא נשריקה. קנר מדלי, 5 נקודות, מכבי ב-10, הטורקים עם 4. גולר. וידמר. חזרה לגולר. וידמר רוצה את הכדור. יש לו את שון ג'יימס על הגב, תסובב אותו ומניח 2. יותר מדי בקלות שון נתן לו להגיע קרוב לסל, לא רצה להקריב פאול. קנר מדלי להיקמן. העבירה. העבירה היא נגד יואינג. העבירה הראשונה שלו. מדלי. היקמן. דוד סמית. 7 שניות להתקפה, זה אצל שון ג'יימס. שון ג'יימס 5 שניות. לא מסובב את האיש שלו, והנה
שנייה לפני שון ה-24 צלצל כאן. מכבי ב-12-6. מכבי מובילה את הכדור לאן שהיא רוצה, ההגנה של הטורקים היא לא משהו ש... יואי, גולר, חזרה ליואי, לא לוקח הזריקה לשלוש, מינר, בחוץ, ריבאונד מרקוטה, בורח לו, מדלי שם נמצא כדי להשאיר את זה עכשיו להיקמן, שון ג'יימס, מדלי מאחור, נכנס לו, ניק קיינר מדלי. מביא בפתיחת הרבע הראשון את מה שציפו ממנו לראות עונה שלמה. ועכשיו בלאט ביטל, ועכשיו האנרגיות שלו, של המשחקים האחרונים גם מתורגמות לנקודות צביקה. בלאט ביטל את החילוק של פניני איתו, שלח את פניני חזרה לספסל. בזכותה של מכבי, גולר. מכבי מבינה שיריבה כזו צריך לגמור כבר ברבע הראשון. היא לוחצת על כל כדור. תראו את זה. יואי, כמעט חטיפה, הנה חטיפת הכדור. מדלי יגמור את זה. איזה דנק של קיינר, מדלי. איפה היית אדון מדלי עונה שלמה? איפה התחבאת? היום הוא יוצא עם גול העצבים על הטורקים. 17-6. גולר. כדור הזה בחור, תראו את האנרגיות של מכבי עכשיו. המאמן הטורקי בצעקות שם על השחקנים שלו, אבל מכבי באנרגיות מטורפות. עכשיו זהו היקמן, 4.5 דקות אחרונות לסיומו של רבע ראשון, סוחף כאן באחד. אוחיון 26, בלאט מסתכל על הטורקים, הוא לא מבין איך הוא לא לוקח פסק זמן. מכבי דורסת. גם אני לא מבין. יואי, גולר. עוד חטיפת כדור, עכשיו הטורקיה על המזכירות לבקש פסק זמן. אוחיון, דויד סמית, גם זה נכנס. מכבי מפרקת את הטורקים. 22. קיינר מדלי מתפוצץ היום. צריך להזכיר שבכלל מול בשיקטש הוא ביכולת טובה, יש לו 4 מ-4 מחוץ לקשת מול בשיקטש בשני המפגשים, 5 מ-20 מול כל היתר, אבל הערב האנרגיות מתנקזות גם לנקודות, לעבודה טובה, ובלאט ממשיך איתו. אולי בשיקטש תציע לו חוזר שנה הבאה. דויד סמית עכשיו. מכבי ב-23 נקודות צביקה, תראה כמה זמן הוא נשאר לרבע הזה. כן, הטורקים לא הגיעו למשחק, מכבי הרבה יותר טובה מהם גם. גולר, מכבי לוחצת. עם אנרגיות מדהימות. מינארד. תמיד עכשיו ג'יימס מוריד, אבל זו עבירה. ג'יימס אומר כדור, שופט לא נותן. אני לא בטוח שזה עבירה. מה אתה אומר? אני לא בטוח. יכול להיות שקצת עם הגור, אבל בכדור נתחיל. אמיר מרקוטה מסתובב הרבה שנים בכדורסל האירופי. היה פעם תקווה גדולה, לא הגיע לכלום. שחקן קרואטי, עונה ראשונה שלו בקבוצה, עונה שמינית ביורוליג. הרבה שנים ביורוליג. כן, תמיד בקבוצות כאלה שלקחו אותו עם חוזים טובים. עם חוזים טובים, שם הרבה כסף בצד. מהשודדים, אתה אומר. כן, עם הטרנינג ובלי הטרנינג. עבר בז'לגיריס, במנורקה הספרדית, בלובליאנה, בבילבאו, קיי זאגרב. 23-8. והוא דיוויד לוגן. ג'יין שותה את הכדור מתחת לסל, מדלי רואה אותו, אבל מוסר מסירה לא טובה, מסירה. הוא מסר פנימה בדיוק בדקה של ויטמר, בשנייה של ויטמר הקדים את שון ג'יימס. דורקים עכשיו עם יואי שחוזר, סמית עם החסימה, לא יהיו מוסרים קלים, גם שון ג'יימס, גם דויד סמית. שמע, דויד סמית פשוט שחקן אדיר. בכל מקום במגרש אתה רואה אותו. עושה כל כך הרבה דברים, אתה עכשיו ראינו את החסימה שלו, אבל הוא עובר, הוא מזיז, הוא מתקן, הוא עושה חילופים, שומר פתאום על הרכז, שומר פתאום על הגבוה.
זה חוץ מהדברים שאנחנו יודעים שהוא עושה בהתקפה. מינארד. עוד חסימה עכשיו. קיינר מדלי מצליח לחסום שם את וידמר. העבירה. העבירה של הצ'יק. הצ'יק כזה היה פעם אחד הרכזים הטובים ביותר בטורקיה, הצעירים. צפו לו הרבה מאוד עתיד. עסק הרבה שנים באולקה, אחר כך עבר באנקרה. גלאטסראי בשנתיים האחרונות. לוגן. דוד סמית, 3 הדקות האחרונות של הרבע הזה. הולכים ללוגן. עובר טוב ונכנס. מחטיא, עוטף את הכדור הזה החוצה, להישאר של מכבי. חילוף אצל הטורקים. מספר 10 צ'אנקין על המגרש. פיקרט צ'אנקין. טורקים כבר עם 4 עבירות קבוצתיות, מכבי עם 1 בלבד. זהו דוד סמית. על ידי צ'אנקין מתרומם ומחטיא את הכדור הזה. מרקות הריבה. עכשיו עם מינה. הצ'יק. משימה של ג'יימס, עוד עדיפה אחת של קיינר מדלי, ועכשיו עבירה נגד דוד סמית. טורקים מאוד מתוסכלים. אין סלים קלים מתחת לסל של מכבי. חילוף גיא פניני על המגרש. קיינר מדלי יורד. ולראשונה העונה גם זוכה בשיר קיינר מדלי. כן, מגיע לו. שמע, אין פה בלופים, אתה טוב, אתה מקבל. עוד כדור אחד לוידמר. ריבאונד דוד סמית. מי שלא זכה עוד היום למנוחה זה שון ג'יימס. לוגן יורה, מחטיא. עדיפה אחת להישאר של מכבי. איקמן מקבל את הכדור. 2 הדקות האחרונות. ניני. לא זורק מול מרקוטה, משאיר את זה שוב ללוגן. ניני. העבירה עליו. חילוף סילבן לנדסברג נכנס, קיבל 2 דקות בשבוע שעבר, המשחק לפני כן לא שיחק בכלל. פה צמצום הרוטציה הוא אחד הנפגעים העיקריים. כן, העניין שלי עם לנדסברג שהוא קיבל בשלב מסוים הרבה מאוד דקות משחק כשפניני היה מורחק, אבל הוא לא הראה שאפתנות, הוא לא... יש משהו אדיש בפנים האלה. הוא לא הוסיף לכדורסל איזה לחימה, איזה אגרסיביות, איזה נתינה של יותר אכפתיות, שזה חלק מדברים שאתה צריך לתת במכבי תל אביב. האדישות הזאת, הנחמדות הזאת. מיני מדייק. 25-9. אקין שולח את הכדור שלו. זהו הצ'יק. מול לוגן. 5 שניות ראשון ההתקפה של הטורקים, זו מינארד. עוד מסירה אחת שהולכת לאיבוד. מה, הטורקים עם כדורסל רע. כן, קבוצה חלשה. בלי לפגוע בהישג של מכבי, הטורקים הקבוצה הכי חלשה בבית. שון לקבל דקות מנוחה, פלניניץ' על המגרש. אוקיי. דיוויד יכול להרשות לעצמו. איקמן. פעם צריך לחשוב גם קדימה, לא רק על המשחק הזה, ואם הוא הולך להצלבה, לסדרה של מסירה של פניני. צריך עוד שחקנים ברוטציה, ומכבי עם עוד 2. ההצלבה אין עוד הרבה זמן. אם מכבי מגיעה אליה, עוד שבוע וחצי, יום שלישי, משחק ראשון. שלישי-חמישי. כן. אקין. והצ'יק. מסירה ישר לידיים,
עימות חמישי, זהו לוגן, 3 מול 2. מה עושה לוגן? מחכה לפנים. לוגן לא יודע אבל לא יעזור. איקמן 10 לזרוק, הולך עם פניני, מצא דרך לסל ונעצר. זה לא טובה של גיא. החלטה לא טובה שלו. מינארד בצד השני, והנה המתפרצת מסתיימת, מתפרצת של מכבי מסתיימת בשתיים בצד השני. מכבי רק עם שתי עבירות קבוצתיות. גם יש שתי עבירות קבוצתיות, היו צריכים לעשות עבירה לעצור אותו באמצע. תשמע, אבל קשה לבוא בטענות כשהתוצאה היא 27-11, נכון? איקמן. ציינו טוב. 8 שניות אחרונות, איקמן הכדור הזה, מינארד עבירה. שמה מינארד עושה עבירה פה? תורגים מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות. על המגרש שמספר 15 צ'טין, סרחת צ'טין במקומו של למינה. וקייקמן כדור אחד טוב. גם זה הולך פנימה. אוחיון במקום איקמן. 7 שניות, כאמור למכבי יש 2 עבירות לתת. 5 שניות אחרונות. טורקים מגיעים לזריקה הזאת, גם תרגיל אחרון הם לא יודעים ממש לעשות, אבל זה ממש לא העניין שלנו. 29 מכבי אלקטרה תל אביב, 11 בשקטש, כל מילה מיותרת. התוצאה מדברת. נקודות שלו. מכבי עכשיו עם לוגן, יחד איתו אוחיון על המגרש, לנדסברג, ניני ופלניניץ'. ניני מדייק לשלום. צביקה בלאט ממש עם חמישיות לשלבים הבאים. כן, גם הטורקים. באיזה שלב בדיוק הטורקים משחקים? לליגה. חוץ מוויטמר, 4 טורקים. שני המאמנים כבר יודעים מי ינצח, וכל אחד מנצל את זה לצרכים שלו. אבל בלאט צודק, זה הזמן לתת ללנדסברג לשחק, זה הזמן לתת לפליין לשחק, זה הזמן לתת לפנים לשחק. מה שדווין סמית ושון ג'יימס ואיקמן עושים, אנחנו יודעים. אוחיון עביר אותו לפניני, פלניניץ' מבקש את הכדור, זה אצלו. סובל את השחקן שלו, הטורקים עכשיו עם הצ'יק. 41 חוזר על המגרש, עוד עיבוד כדור טורקי, ומכבי רצה קדימה, פלניניץ' מתחת לשר רוצה כדור מלנדסברג, שמנסה לבד. עושים את זה עבירה, היה צריך למסור שם לפלניניץ'. לא יכל למסור, לא היה לו זווית מסירה, ופלניניץ' לא היה במצב של לקבל את הכדור ולא לעשות צעדים. פלניניץ' לא פתח לו במסירה, קו מסירה. נלגן למגרש. יורד ויטמר. כן עמדי חוזרת במקום גיא פניני. לנדסברג. נקודה הראשונה שלו הערב. לוקח לעצמו את הכדור החוזר, וגם פה להחזיק 3 במהלך. מי שחסר לי קצת במערכת הצ'אנסים האלה זה קצת מורן רוט, אבל אולי גם הוא ישחק אחר. עוד חטיפת כדור, אוחיון, זה בפנים, לא, צעדים. עוד פסק זמן של המאמן. יוגב חשב על הדן, נגמר בצעדים. פסק זמן של המאמן הטורקי. פסק זמן, עוצר את השעון על 8:33 עד להפסקה, 35-13 מכבי.
כאן החסימה של קניון מדלי. נהדרת, הרבה זמן לא ראינו. כאן דוויד סמית, שבא לחסום, בא לעזרה מהצד השני. כאן הגיע ריקי היקמן. כל שחקן משתתף במאבק הזה שם תחת הסל. עזרה נהדרת לשון ג'יימס. דקה וחצי בתוך הרבע השני, 35-13. הטורקים להתקפה. נוואקין עוזר מרחוק. ריבאונד לנדסברג. יוגב אוחיון. זאת מדלי בפינה אחת. עכשיו הוא יחכה. טוב, הולך עם פלניניץ'. רק המעבר לא עבד, פלניניץ' לא ידע לאן ללכת. לנדסברג מדייק. מכבי ב-38-13. היקמן יהיה החילוף הבא של דויד בלאט. הטורקים עכשיו עם צ'טין. עוזר. 7 שניות לשעון ההתקפה של בשיקטש. פלניץ' בעבירה רחוקה מהכדור. אוקיי, השופט הצרפתי מתחת לסל, לא היה לו מה לעשות, החליט לשרוק. בוא נגיד, אנחנו מכירים את עברו של פלניניץ', סביר להניח שזה לא שריקה הזויה שפלניניץ' עושה פאול, שהוא רחוק מהכדור. היה לו שם מאבק על המקום, הצרפתי שימם לו, הוא שרק את זה, אפשר גם לא לשרוק את זה. זה לא היה עם כדור. הצ'יק. בחוץ רוצה את הכדור, זה הולך פנימה לעוזר. עברה יוגב אוחיון. מכבי מראים בעניין הזה הרבה עזרה של שחקני החוץ ושחקני הפנים. כל כדור שהולך פנימה, שחקן החוץ עוזב את המקום שלו, את השחקן שלו, והולך פנימה לעזור, למנוע את הזריקה מתחת לסל, למנוע את המסירה החוצה. לוקחים ללכת פנימה לעוזר. בנלקה. יואקים צעדי. תשמע, אתה שואל את עצמך איך קבוצה כזו הגיעה ליורוליג, צביקה. היא זכתה ביורו צ'אלנג' לא בגלל זה, היא הלכה בגלל שהיא לקחה אליפות טורקיה. לא, ברור, אני אומר, היא זכתה ביורו צ'אלנג', היא לקחה אליפות וגביע, זכתה... היא הייתה עם קבוצה שונה לחלוטין, עם הרבה מאוד כסף, עם שחקנים מצוינים, שבשנה הזאת לא היה כסף, שחררו את כולם. והיא קבוצה זולה. איך הם הגיעו לטופ 16? זה השאלה. מדלי, גם ממש לשעה זו נכנסת, קיינר מדלי. שיא קריירה ביורוליג, קיינר מדלי. 13 נקודות. עוזר. צ'טין. הצ'יק. חזרה לצ'טין, מרחוק, מדייק. תהיה ב3, שעד עכשיו 4 פעמים הטורקים החטיאו ממנו, ועכשיו עשו סייד. מכבי משיבה בצד השני במהירות. הטורקים הלכו להתחבק אחרי השלשה. נוואקין. לנדסברג כדור חוזר, משאיר את הכדור חוזר ליוגב אוחיון. 43-16, זו התוצאה, לא טעות. לנדסברג. ביד איזה יופי. הלך יפה. נשמע, שהייה באוויר. מכבי עם 6 מ-8 מ-3, זה אחוז מדהים, בלי כל קשר לרמת ההגנה הטורקית, והטורקים הם 1 מ-7, 14%. צ'טין. זהו הצ'יק. כדור הזה יוצא החוצה הישר של... לא, יהיה של מכבי. אורי סביב ידידנו שיש לו הרבה זמן פנוי עכשיו, אתה יודע, הסטטיסטיקה של המשחק הזה קצת פחות דרמטית. נזכר שקונטר, יחד כשאימן את שולה, היגר פעם שמשחק נגד מכבי, 57-14 במחצית. מהנתונים האלה, אתה יודע ש... אז יש לו, הוא אוהב את ההיכל הזה. פה ב-45-16. לא, זה לא היה בהיכל, אבל יש לו כנראה היסטוריה כזו נגד מכבי. זה כנראה לא נורא מבחינתו מה שקורה עכשיו על המגרש. הנה שון ג'יימס, סימון 2. שון ג'יימס עכשיו מתנהג כמו סנטר של NBA, ככה הוא יתקרב לכיוון החישוק. הצ'יק.
שון ג'יימס עושה את זה כמו שצריך. לנדסברג יוצא, סמית על המגרש. נתן דקות טובות לנדסברג הערב. כן. עוד פעם אני שואל למה לא מורן רוט כמה דקות על המגרש. בדרך כלל זה 2 דקות אחרונות של המחצית. כן, אבל היום כבר הגיעו לעומק הספסל הרבה דקות קודם. אין סכנה שמכבי תפסיד את המשחק. שצ'ין יכניס כדור לטורקים, 5-0-5. זה מה שמורה השעון הגדול כאן. הצ'יק. חמש שניות להתקפה, הצ'יק מול מדלי, והוא קולע עכשיו, בורח ממנו ועושה 2. טורקים עוד לא הגיעו ל-20 נקודות. אנחנו לקראת המחצית, זה 4:45. שון ג'יימס. שוק נהדר, ולגן יוצא את זה כל כך יפה. צ'יק. אלגה איתו. עברה תוקף. שון ג'יימס עם 100% מהשדה. 4 מ-4. 5 ריבאונדים. עברה היא נגד טוטקו הצ'יק. הנה מורן רוט. הנה רוט. קשת, קיבלת 4:25 למחצית. יוגב מקבל את התשואות מהקהל. רוט על המגרש זה בדרך כלל פיתום של שון ג'יימס. לא שלא היה לו פיתום. היום היה לו פיתום. משחקים אחרים שלא היה לו פיתום, אפילו בשבוע שעבר. מאוד אוהב לשחק איתו שון ג'יימס עם מורן. כן, נפסור לו נהדר מהפיק אנד רול. שטין. ג'יימס לוקח את הכדור הזה, בעיד מסירת ווטרבק להיגבה. גם זה נכנס. 54-18. תורקים עכשיו עם נלגה מתחת לסל, לוקחים לו את הכדור, יוצא החוצה. לא, זה עבירה. עבירה. מופיץ' שרק את דווין סמית מקבל את זה בחיוך ובאהבה. 54-18. המאמן הטורקי לא מאמין למה שהוא רואה, אבל זאת אותה 54-18. נלגה לעוד כדור. קצר, 2 צהובים קופצים על הכדור ראשונים. מורן רוט עכשיו להתקפה. פיקמן. הולך למדלי. על עוזר. גם הזריקות הכאילו מוזרות האלה שלא נכנסו כל העונה. הערב נכנסות. היה פה מצב ששון ג'יימס היה חופשי, היה צריך לתת לו כדור קודם, אבל היום הוא בזון של קליעה, ניתן לו. 56-19 מכבי. הצ'יק. ציון ל3, הולך פנימה. ידיים של פטריק כריסטופר. סגל רעיון זהב. מורן רוט, הנה שון ג'יימס, על זה דיברנו קודם. אלה המסירות. ג'יימס מת על מורן רוט, תראה, ניגש אליו, נותן לו את החיבוק. תשמע צביקה, אתה רואה את הטורקים, אתה אומר איך הקבוצה הזאת ניצחה את סיינה, מה זה אומר על המצב של סיינה? זה מה שאני אמרתי לך קודם, כולם אמרו צריך לקחת בחשבון, גם דיוויד אמר, והוא צריך להגיד את זה. הם ניצחו את סיינה, סיינה מאז שהם קיבלו פה 33 הפרש, הם במשבר, הם לא... ועדיין הם נלחמים על החיים שלהם מחר, אני מזכיר לך, בברצלונה, בלי נברו ובלי מייקל. תסתכל... אתה לא רואה אותם פתאום? אולי כן, הם ירדו בקליות מהשלוש, הרי במשחקים, גם בסיבוב הראשון נגד מכבי וגם בסיבוב השני, במשחק הראשון שם, הם לא הגיעו מהשלוש, כל השחקנים, הם רצו טוב, הם ירדו ל5-6 שלשות במשחק. שחקני פנים לא היה להם גם קודם. בליגה האיטלקית הם הפסידו כמעט כל משחק, במקום שישי.
לא זה של הטורקים אחרי הבלבול. והוא חוזר, הולך להצ'יק. היה להם זה עוד לשלוש, והכדור הזה נכנס מהידיים של עוזר. כן, חמישייה יש למכבי על המגרש, כן, אוקיי, בוא תשלים קודם. היה לסיינה חודש רע מאוד. עכשיו, באמת מחר, אני מת לראות את המשחק הזה, אנחנו נראה אותו. איך סיינה תתפקד במשחק הזה? זה משחק על החיים שלה. היקמן מרחוק, כדור קצר. את החמישייה של מכבי על המגרש, רוט, לנדסברג, מטלי, היקמן ושון ג'יימס, זו חמישייה שלדעתי לא ראינו בכלל. כריסטופר עם הצ'יק. כדור הזה בחוץ, רוט לכדור חוזר, את המסירה שלו מגיע להיקמן, איזה יופי, מורן רול, פשוט נהדר. שחקן מאוד משמח, פשוט בטי כמעט חוטף את הכדור. תשע של הטורקים. הצ'יק עכשיו מול שון ג'יימס, מגיעים מאחור, אבל הנה הנקודות של נלגה. סגל, דבר איתי. 59-27. תגיד, מה פלט יגיד במחצית לשחקנים שלו? יש הערות? שהמשחק עוד לא נגמר. לא, אבל באמת אני שואל, מהירים מקצועית אחרי דבר כזה? לא מהירים מקצועית, מעודדים את השחקנים, נותנים להם ביטחון, אפשר לתת להם הרבה מאוד מחמאות על האגרסיביות שלהם, על הרצון שלהם, כל מה שהוא פחד כל השבוע שלא יקרה, וזה קרה, ובואו נגמור את המשחק הכי טוב שרק אפשר, בשביל עצמנו, בשביל הקהל שלנו, בשביל ההתכוננות למשחק בשבוע הבא עם ברצלונה, אולי במוצאי שבת למשחק נגד הרצליה, אם יהיה. היקמן מהקו. עוד מעט לוגן ופלניניץ' ייכנסו. טוב, היקמן החטיא 2-2, לא קרה לו כבר הרבה זמן. דקה האחרונה של מחצית. מאפה את הכדור, זו לנדסברג עכשיו, שולח מהר את רוט, צריך לגמור את זה, הנה הנקודות של רוט. מכבי חוצה את 60 הנקודות, 61 נקודות במחצית. זה לא נגמר. מול 27. הצ'יק. חגיגה כאן בהיכל גאו הצ'יק. לנלגה נחסם עכשיו, לנדסברג להתקפה. 17 השניות האחרונות, נאט מבקש לעצור. שאלה אחת גדולה תהיה למחצית השנייה, האם בסיום המשחק הזה תגרום ממשלת טורקיה פיצויים בישראל? יכול להיות. על מה שעושה מכבי תל אביב הערב לבשיקטה, זו השאלה היחידה שנותרה למחצית השנייה, למרות ההחטאה הזו של רוט. $1,000,000 הוא ירצה על כל נקודה. סיומה של מחצית ראשונה, חלומית מבחינתו של דוד בלאט. 61 מכבי, 27 בשקטש האומללה. מה זה, הטורקים מתקיפים פה את השופטים? הטורקים זה אחיו של חוסיין בשוק לדעתי. זה פרוק בשוק, עוזר המאמן. סמית יכניס כדור ראשון. הולך עם היקמן. פנתנייקוס ביתרון גדול מול במבר. ניצחון שלה הערב סוגר את תמונת העולות מבית ה', משאיר את מלאגה מחוץ לעניינים. כן, אף אחד לא לקח בחשבון שמלאגה תנצח היום באיסטנבול, אבל בכל זאת פנתנייקוס עושה את העבודה לעצמה. ניצחה בשבוע שעבר במדריד. מקום מתחת לסל ויטמר, מחטיא ממקום שאסור לשחקן גבוה להחטיא, אבל הנה מסתבר שהוא יכול. הולך להיות גבוה חיון. מעביר אותו להיקמן, תקין לשון ג'יימס, יש לו זמן להגיע. סוויט. שלוש שניות, 2 שניות לדרוך, היקמן. עושה חיוך כזה לכיוון הספסל, כאילו ידעתי, חיכיתי בכוונה עד השנייה האחרונה. בקושי זרק בזמן, סיבך את עצמו עם הטעיה לצד נגדי, אבל הצליח לעשות צעד. מה הם עושים, אני לא יודע, טורקים, אבל לא חשוב. כבר חילוף,
קרה לשון ג'יימס? יורד עכשיו ושלף שם מכה באצבע אם אני לא טועה. כבר הלך ליד ימין שלו, לרפי פרשובסקי. לא, עדשות. אוקיי. אוחיון הולך עם מטלי. דיקמן. אוחיון, כדור לפלניניץ'. את זה הוא לא יכול להחטיא. כדור טוב, פלניניץ' לא היסס, עלה לדן. הטורקים עכשיו עם ניסיון ללכת פנימה על השחקן של פלניניץ'. וידמר מוציא את זה החוצה. צ'טין קצר, ועדיין של סביב. עבירה שנייה, פורדורן סקנד פאד. 7:56 על השעון, זהו ליטמן. סמית. פלניניץ', יהיו כאן נקודות. יופי של כדור של יוגב, פלניניץ' לא תפס את זה טוב בהתחלה. צ'טין עוזר 8 להתקפה. צ'טין רוצה שום את הכדור. וידמר, יוגב כמעט גונב לו, עוזר מרחוק, מעכתי, לוין סמית כדור חוזר. העבירה צ'טין, עבירה שלישית, 15 back, 3 fouls. הטורקים 0 נקודות עד עכשיו. במחצית הזאת, ברבע הזה. אתה מופתע, אתה נשמע ממש מופתע בעניין הזה. אני לא מופתע, אני נפעם. זהו היגמן. מתרומם, כדור קצר. וידמר רודף את דוויד סמית מתחת לסל. הנה הנקודות. היגמן, עבירה ראשונה, 7-0, first foul. 6:45 על השעון. מכבי ברבע הזה ב-9-0. גולר. מדייק גולר. עכשיו ראשון, שלושה ראשונה. ברכות. ברכות. אוחיון. היגמן. שווה לפלניניץ' עם וידמר. פלניניץ' בערב משובח מבחינתו. 3 מ-4 מהשדה. בוקים פנימה. מגיע יוד מאחור, לא מצליח לתפוס פה את הכדור, זה עדיין שלו. 8 לישון ההתקפה, לא, 9, שעון אבל 24 תקוע, תראה, הוא לא זז. עכשיו הוא זז. דוויד סמית להתקפה. זה לא המקום של פלניניץ' לקבל את הכדור. ביטמן. עוד 2. התוצאה בלתי נתפסת, 74-30. אתם שומעים נכון, אתם רואים נכון. יורוליג, אלופת טורקיה עם 30 נקודות מול 74. אנחנו ברבע השלישי, צביקה, זה... עזוב רגע את מכבי והניצחון, אני מדבר עכשיו ברמת המפעל.
הרעה ליורוליג, זה משחק שעושה נזק גדול למפעל הזה. נכון, אין כל ספק שהטורקים, אי אפשר למנוע מהם להשתתף, הם לקחו שנה שעברה אליפות טורקיה. הם החלישו את הקבוצה בצורה ברורה, בגלל שלא היה להם תקציב לקבוצה גדולה. אני לא כל כך יודע, אני כן יודע בעצם איך הם הגיעו לטופ 16. יש קבוצות שעפו, שהיו יותר טובות מהם, יש ביורוקאפ לפחות 4-5 קבוצות יותר טובות מהם, אבל זה מה יש. פה של כדורסל, באמת דברים בסיסיים של כדורסל. השבוע היה... אנחנו רואים קבוצות בליגה הישראלית עם תקציבים צביקה יותר נמוכים ממה שהטורקים יש להם, אתה יודע. כל הכבוד. גולר. עוזר. עוד עכשיו עם צ'טין. הוא עוזר. שמחתיק גם את הכדור הזה, גולר עודף את זה, החוצה. בעצם מזמן כדור טורקי משום מה. לק לא מבין למה ואיך. מכאן לא ראינו שזה נוגע ביד של שחקן מכבי, אבל כנראה גם גולר לא חשב שזה כדור שלו, אבל הטורקים הולכים איתו, מכבי לא באמת צריכה לבנות אמצעי משהו כזה. עוזר מתחת לסל. זה בחוץ, יש של הטורקים, שטין מרחיב לכדור ממינארד, ולא מסיים את זה כמו שאת מסיים פלניניץ', כדור ביניים, כדור תהיה של הטורקים. נאפ קורא למהר את פלניניץ' להרגיע את התגובה וגם להסביר לו איך לוקחים את הכדור. וילמר, מהנקודות. טורקים עברו לאזורית. בדרך כלל קבוצות טורקיות מתחילות עם זה יותר מוקדם. לא נחשף שם. הנה נקודות של הטורקים והמתפרצת, ריקי מינאר. מכבי ברבע לא טוב, גם בגלל הרבה חילופים, גם בגלל קצת מעצר פה נגד האזורית, מעצור. שם מהרחוב, הנה החלטה. 14 נקודות דביסים, מכבי מגיעה ל-77 נקודות. התקפה שנייה, שלישית נגד אזורית, שבה הכדור נע מצד לצד, והגיע עד למסירה הרביעית, שבה מצא את דביל סמית בעמדה שהוא כל כך אוהב. מאוד חטיפה. עוד פעם דביל סמית. 79-34, פעם היה בכדורגל שאפשר לעצור מחוסר ספורטיביות. אין את זה, לא, מתחת לסל, ההתעללות נמשכת. נקודות ראשונות שלו, אגב, אם לא שמתם לב. כנראה שלא שמתם לב. היום לא צריך אותו. היה צריך אותו באולימפיאקוס. בלתי ספורטיבית של פלניניץ'. חילוף שון ג'יינס במקומו, גם גיא פנימי במקום קנר מטלי. (81-34) ביטמר אל קו העונשין. אנחנו לא קוראים לחוק
ושתי זריקות עונשין אחרונות של משחק. מה זה, היכל רועד על ה-81-34. ליאור אליהו עסוק בחיפושים אחרים בשלב הזה. ריטמן. 81-35. דור פונטר. דור הספסל הטורקי. כריסטופר. יש את מכבי. המספר 25 לנדסברג הזה, על המגרש. המספר 25 הזה, אני לא הכרתי אותו, הסתכלתי עליו בחימום, ראיתי איזה גוף, איזה זה, לא יודע, הסתכלתי מה כתוב עליו, פעם ראשונה שאני רואה אותו, ראית איך הוא נכנס, איזה כדור הוא מסר? לאאוט. רציתי לראות מי זה שאני לא מכיר, זה נראה משהו לא מפחיד. פספסת משהו כנראה. אין פה איזה שחקן מתחת לרדאר שלך, הנה לוקט, לא צריך אותו, אז הוא צריך. לא אמרתי שלא צריך אותו, היום לא צריכים אותו. היום לא צריך. הוא נתן בשבוע שעבר מספיק את הניצחון. כריסטופר. נחיתה לא טובה. נחיתה לא טובה. על הפנים, נפגע שם בפנים. הדבר האחרון שמכבי צריכה במשחק של 83-35 זה פציעה משון ג'יימס. ג'יימס מתרומם גבוה ודוחק על הלסת שלו, חוטף שם זפטה רצינית, אבל הוא בסדר. היה פה פייק. הוא קפץ לחסום. הנה חבר שלך, בריס הרשיק מחטיא. אני לומד אותו פעם ראשונה שאני רואה אותו. לוגן, בסיבוב הראשון. ריקמן, כל הזמן בעולם מכוון. 86-35, צער בעלי חיים. אין מה לומר, צער בעלי חיים. דקה האחרונה של רבע שלישי. כריסטופר. גם זה בחוץ, יתמן כדור חוזר. חוזר לי אישית המאמן הטורקי. הצ'יקה ורב. חילוף אצל בלאט, יוגב אוחיון על המגרש במקום היקמן. יוגב יכניס, הולך עם לנדסברג. ריני. אוחיון. עוד שתיים. תשמע, כריסטופר, אני גם זוכר מהמשחק הראשון. זה שחקן שאני לא יודע איך הוא משחק ביורוליג. הוא הגיע עם המאמן משולה, הוא הביא אותו, זאת אומרת, הוא מכיר אותו. איך אפשר להביא שחקן כזה? כריסטופר מרחוק, מחטיא. זה בידיים של לוגן. 6 שניות אחרונות, שנייה, לוגן שלשה. שומו של רבע, שלישי. אוחיון, אנחנו ברבע האחרון. ריני, מוריד לפלניני, מתחת לסל. פלניני שקבל את הכדור, במקום לחשוב על הקליעה, הוא חשב איך ליצור מגע להזיז עם היד את הגוף של השחקן השומר עליו. ואז הוא איבד את הרגש לכדור. עוד ניסיון מתחת לסל, גם זה בחוץ, זה יוצא החוץ. ניצחון השיא של מכבי ביורוליג במתכונת הנוכחית, 123-73 על פזרו בנובמבר 2004. לוגן.
של הטורקים להתקפה עם מינארד. הנה מתפרצת. גם זה קורה. אפילו הטורקים מובילים פעם ראשונה 2-0 ברבע. 91-37. לוגן. לנדפר. לוגן. עליתה אחת זה בידיים של פלניניץ' עם פניני, מנסה מרחוק. פלניניץ' עודף את זה. תאום כדור מכבי. לנדברג עכשיו מרחוק, גם זה בחוץ. מכבי משתעשעת עכשיו בזריקות מכל כיוון. זריקות חופשיות מחטאים. יהיו כאן נקודות וגם עבירה. קלקלו את האחוז שלהם עם 3, למרות שהוא עדיין טוב. 18 שלשות. מואלרו תיכנס במקום יוגב אוחיון. עוד כדור למינארד. טורקים מתים לעבור כבר את 40 הנקודות. זה עוד לא קורה, אנחנו ברבע האחרון. לוגן. לנדברג. שלח את זה ללוגן. ניני שלשה. לא נכנס לו שום, פלניניץ' כדור חוזר, אופנסיב. אני חושב שזה היה בתוך לא, היה בחוץ. היה בחוץ. עברה הרביעית שלו. הוא עושה את המגע לא נכון. הקינג. כדור זה בחוץ, לוגן לכדור חוזר. הנה מתחת לסל, השתיים שלו. מינה. מדהים. מאוד מרחוק, הנה, הולך פנימה. פלניניץ' עכשיו נלחם שם לנלגה, זו עבירה בלתי ספורטיבית. 35 בסקטש, נלגה. עבירה בלתי ספורטיבית, עבירה שנייה שלו. עבירה שנייה לחובתו, בוא נראה את זה. זו הדחיפה. פניני שם נמצא אוטומטית, הוא כבר מורים את הידיים ואומר אני לא שייך, אני לא שייך. לא אני. נפל שם מישהו לידו אומר אני לא קשור. כן. אחת הפעמים שהוא לא קשור. כן, זה כמו הילדים בבית ספר, זה לא אני. כן. עוד כדור, פלניניץ'. כדור של מכבי. סן פררו, דובר מכבי תל אביב, מתכונן לברצלונה בשבוע הבא. סיפור אחר לגמרי. תהיה אשר תהיה התוצאה של ברצלונה מול סיינה צביקה. תהיה אשר תהיה. צעדים פלניניץ'. למרות המשחק היחסית טוב של פלניניץ' היום, יש לו עדיין ליקויים בטכניקת עבודת הלואו פוסט. הוא עוד צריך לעבוד הרבה כדי לשפר. בלאט ממשיך איתו, זה בדיוק המשחקים שאפשר לעבוד איתו. שישחק, שיקבל ביטחון, שיקבל ניסיון. הצ'יק. 10 להתקפה הטורקית, שוב הצ'יק עם הזריקה, עבירה עליו בהזריקה. לא נוגע בורות. לא, במרפק. נגע? תרגיל ידוע, כן. לא יכול להיות שופט. אל תהיה.
אני יכול, אבל אני פשוט אהיה שופט לא טוב. כן. אבל כאלה יש. אתה רואה? כן. על המופת. עוד כדור להצ'יק. זה מה שיוצא משלוש הזריקות. חוקים ב-43 מול 95 של מכבי. ניני. לנצברג. מאמין לא לוקחים פסקי זמן. בלאט זה ברור, אבל גם המאמן הטורקי רוצה לגמור את הסיפור הזה כבר. הוא גם כמעט זה לא עושה חילופים. נלגה מתחת לסל, הנה השתיים שלו. קלניץ' שם עם 4 עבירות נזהר לא לעשות. כן, אבל 50 הפרש. עבירת קלניץ'. נלגה שלישי. מדברים על כדורגל אני מניח. הם בכדורסל אבל. תגיד צביקה, לא היית במצבים שכאלו לשמחתך לאורך כל הקריירה, ובכל זאת אני חושב על המאמן הטורקי עכשיו ועל ההתנהלות שלו, הרי יש לו עוד קבוצה להמשיך לנהל כאן, אתה יודע, יש לו ליגה, מאבקים, איך אוספים קבוצה שמקבלת 50 בראש? לא יודע, זה מאוד מאוד קשה קודם כל, ראית שהוא התייאש, הוא התיישב עכשיו על הספסל בזמן קליעות העונשין, הוא היה נראה מיואש לגמרי בהתחלת המשחק, הוא היה מאוד פעיל. תראה, הוא בא לקחת את הקבוצה הזאת כדי לחזור לאמן בטורקיה אחרי שהרבה שנים בצרפת, הוא לקח אותה כשאף אחד אחר לא רצה לקחת אותה, כי ידעו שהיא במשבר כספי עמוק. הוא הגיע לטופ 16, זה היה הישג גדול מאוד, אבל גם בליגה וגם בגביע אירופה הוא כל שבוע סופג כדור. מכבי להתקפה עכשיו עם לוגן. נגמר על ידי הקין, הולך עם פניני. לנסברג. פניני, לוגן, חופשי עם הזריקה עכשיו. לא נכנס לו. 1 מ-4 הערב מחוץ לקשת ללוגן. אבל הייתה הנעת כדור טובה של מכבי, יצרו לו מצב קליעה טוב. וזה בלאט יכול להתנחם. 21 לנסברג עבר הראשונה. מכבי 4 עבודות תוצאתיות, מכבי 4 take fouls. תורקים עכשיו. צ'יק. ומשם לא עושה עבירה, לוקח כדור חוזר עכשיו. לא מורן רוט. יש לו את לוגן, פנוי לגמרי מרחוק, אבל רוט נאמר על הזריקה הזו וגם מחזיר. מכבי יורדת באחוזי השלשות, עדיין אחוזים מעולים, 50%, 11-22. טוב, כל זה כשדווין סוויד ואיקמן לא במגרש, כבר הרבה דקות. הם הקלעי 3 הבכירים, גם לוגן בשבועות האחרונים, היום לא כל כך טוב. דווקין. זה מה שיצא לו מהיד. עוד להתקפה. קלניץ' מחטיא. אגב, בשיקטש מובילה ברבע, זה 14-6. אבל כמו שאמרנו, באמת אי אפשר לומר שום דבר לשחקן של מכבי תל אביב בהפרש כזה, שרוצים קצת להשתחרר, לקחת זריקות מוזרות כאלו ואחרות. אנחנו עם פסק זמן, שעון נעצר. עוד כדור אחד להצ'יק, כשטין ייכנס. ומכבי לוגן יורד, סגב על המגרש.
טוב, גם לילד הזה נותנים לשחק. 3 דקות 40 שניות. לניניץ' הולך עם פניני. לניניץ' לכדור חוזר, כמעט בורח לו, מצליח להשתלט על הכדור. ושל סגב, פניני עכשיו מרחוק. לא נכנס, לנסברג ריבאונד, הנה עוד. העבירה, שעוצרת מתפרצת. 25, יוצאת, עבירה ראשונה, 25 black, first foul. לניניץ' רוצה ממנו את הכדור. על הגב. רחוק מדי. שהוא פניני. הוציא את זה לרוט. עוד פעם פניני. סגב לוקח את הזריקה על השבירה קהל כל כך אתה שיקלה. קהל רצה להזיז את הכדור באוויר. הנה קטין נכנס לו. קרת לסל, לניניץ' עוד פעם מסירה נהדרת. 14 נקודות לדארקו פלניניץ' הערב. ומכבי מגיעה ל-100 נקודות, רוצה את רף 100 נקודות לראשונה העונה ביורוליג. עוד אימון כזאת של הטורקים. מכבי עכשיו משחקת מול ההיסטוריה, כאמור 50 הפרש זה הניצחון הגדול ביותר שלה מול נזרו. מה אתה אומר, צבי? מכבי לא יודעת, אם היא הייתה יודעת, אולי הייתה משחקת עם חמישייה אחרת במגרש. שופטים נגד ההיסטוריה. לקחת 12 שניות. שטין. סועד מחוץ לקשת. 101-56. רואים 4 שניות אחרונות, פנימה עם פלניניץ'. כנראה ל-50 הפרש לא יהיה כאן, אבל ניצחון ענק יש למכבי, אין ספק. הקהל על הרגליים, רוצים לראות כדור אחד שעכשיו נכנס להם. הם מנצחים את הרבע הזה בגדול, 23-10 לדשיקטש ברבע הזה, אבל לבלטם מילה אחת רעה לומר. נסלח להם על זה. 16 השניות האחרונות, מכבי תצא לברצלונה בראש מורם. סגב זורק, מחטיא את הכדור הזה. דורקים עם עוד ניסיון. לחיצת ידיים בין המאמנים. יש עוד 6 שניות לסיום המשחק. סגב הכניס את הכדור, השופטים מקפידים על 6 השניות האחרונות. צודקים, הם צריכים, הם חייבים. זהו. 101-58. אני לא יודע אם נתניהו יצטרך להתנצל לפני ארדואן על מה שקרה כאן הערב, אבל מכבי
מכבי לא מתנצלת בפני אף אחד, רגל וחצי בהצלבה. ניצחון שישי רצוף. רגל וחצי בהצלבה, שבוע הבא מול ברצלונה, ובשבוע הבא מכבי כבר תדע אם היא בהצלבה מחר משחקים חשובים ומכריעים. או שהיא צריכה לנצח ברצלונה. כן, כן, אני אומר, היא תדע בשבוע הבא אם היא צריכה לנצח, מחר משחקים חשובים ומכריעים, סיינה מול ברצלונה, מכבי מייחלת לניצחון של הקטלונים, ואם זה קורה, היא מעפילה להצלבה ובאמת עושה את הבלתי יאמן מהעונה הבלתי אפשרית הזאת.